אנחנו נמצאים ממש ימים ספורים לפני ט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה אחד החגים בעיניי המוזרים. ראש השנה לאילנות, לא יודע, תצאו, תראו מה קורה היום, אין? בקושי רואים עלה אחד לרפואה על האביב, זה זמן של פריחה. אם היו שואלים אותי מתי לעשות את השמחה, את חג האילנות, הייתי אומר, אני חושב שבאביב זה הזמן המתאים. אגב, גם יש ברכה מיוחדת שאנחנו מברכים אותה פעם בשנה. הברכה הזו נקראת ברכת האילנות. מתי מברכים ברכת האילנות? בחודש ניסן, נכון? זה באמת הזמן, יש פרחים, רואים פרחים, רואים זה. אגב, הרב עובדיה כותב שהברכה הזו היא גם לגברים וגם לנשים. את האמת היא, פה במושב זה לא כזה סיפור. כי יש עצי פרי וכל אחד יכול לברך אצלו בבית כמעט. אבל בעיר זה פרויקט. עד שיש איזה אחד, יש לו צמודת קרקע, והוא החליט לעשות איזה טפוס סיני, אז כל השכונה מגיעים על העץ שלו. או יוצאים לאיזה פרדס בחוץ. זה קצת פרויקט לגברים, לנשים, לעשות את זה. אבל פה, פחות בעייתי. זו ברכה מיוחדת פעם בשנה, והנה היא באביב. ואנחנו מציינים את ט"ו בשבט בשיא החורף, כפור בחוץ, מחכים לגשם בעזרת השם שיהיו גשמי ברכה, אבל לכאורה זה לא בזמן. אבל כאן אולי אנחנו נוכל להבין את המשמעות של ט"ו בשבט מזה שחכמנו דימו את האדם לעץ השדה. כי האדם עץ השדה. זאת אומרת, נותנים לבן אדם הגדרה כמו של עץ. אולי אם נבין למה החג הזה נמצא במרכז החורף, שעל פניו זה לא קשור, אולי נבין מה הדבר הזה קשור לאדם עצמו, ובעזרת השם, בסיומה של ההרצאה, נצא מכאן עם תובנות לא רק בבוטניקה ובעצים ובכל מיני דברים נחמדים, אלא בעיקר, בעיקר במה שקשור אלינו, כבני אדם, כי האדם עץ השדה. אז אם זה ככה, הייתי רוצה טיפה לגעת בצורה יותר רחבה, ואז נבין את המשמעות של ט"ו בשבט, לא רק ברובד של הפירות והדברים הנחמדים שאוכלים, אלא גם בעיקר ברובד שקשור אלינו. אז בואו נראה. אתם יודעים שבמצרים היו את עשרת המכות, עכשיו זה גם הפרשות של השבוע, מדברים על עשרת המכות, יציאת מצרים השבוע, יציאת מצרים פרשת בשלח, ואם אנחנו נעשה חשבון, כל מכה, כמה זמן היא הייתה? כמה זמן הייתה כל מכה במצרים? שבוע. שבוע. כל מכה שבעה ימים. עכשיו, המכות לא היו בהפתעה. כתוב במדרש ששלושה שבועות משה רבנו מגיע לפרעה, אומר לו, תשמע, כה אמר השם, שלח את עמי. אתה לא שולח, אני מודיע לך. המכה תבוא. פעם זה דם, פעם זה צפרדע, כל פעם הוא הודיע. בורא עולם אמר, אני לא צריך את גורם ההפתעה. אני אודיע, ותראה שאף אחד לא יתחמק. אם לא יעשו את רצוני, אף אחד לא יברח ממני. זה יסוד גדול מאוד. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אם בורא עולם יחליט שזה לא יעצר, לא יעצר. כה אמר השם, שעם ישראל יצאו ממצרים, הסיפור ייגמר. אתה לא רוצה? תבוא המכה. שלושה שבועות התראה, כל יום משה רבנו מופיע אצל פרעה, פעם בארמון, ופעם הוא תופס אותו ביאור, אבל כל פעם הוא תופס אותו, ומטרה בו, ומטרה, שבוע שלם מכה. אז בואו נעשה חשבון. אם יצאנו בליל הסדר, תתוו בניסן, כל מכה הייתה חודש, 10 חודשים אחורנית, זה יוצא באוגוסט, נכון? בערך משהו כזה, פלוס מינוס, חודש תמוז, בערך חודש תמוז. חודש תמוז, שיא הקיץ, חום אימים, משה רבנו סוגר את השיבר, אומר אין מים, דם, היאור דם, שבוע שלם חפשים, אם זה היה בחורף, חצי צרה, מזג אוויר, קשה, אבל איך אומרים, לא כל כך, עצר להם במצרים 50 מעלות חום, אין מים, דם, שבוע שלם לא היה מים במצרים, אחרי זה הגיע חודש אב, צפרדעים, קרקרו להם, בקיצור, אחרי זה מכת קינים בחודש אלול. בואו נעשה את החשבון. מכת בכורות הייתה בחודש ניסן, יצאנו במכת בכורות ממצרים. חודש אחורה, זה היה בתתוו בניסן. חודש אחורנית, אנחנו מקבלים את חודש אדר, באיזה תאריך? תתוו באדר. תתוו באדר הייתה מכת חושך. יפה.
זה בדיוק יוצא פורים, לימים, זה י' ות' זה פורים. בוא נלך חודש אחורנית, איזו מכה הייתה? ט"ו בשבט, ואיזו מכה הייתה? הרבה. מה עשה הרבה? אכלת עצים, אכלת אילנות, אכלת תבואה. אתה ממש רואה שבחג האילנות, הקדוש ברוך הוא אומר, שום חג לא יהיה פה. אם הילדים שלי במצרים, הרבה יבוא ויוכל לכם את מה שנשאר. ובאמת ככה היה, בט"ו בשבט, זו הייתה המכה הגדולה של הרבה. פרעה הוא לא היה אדם טיפש, הרי הם עבדו חזק מאוד עם מזלות ועם הטבע. אנחנו בעזרת השם, בסיומה של ההרצאה, אנחנו כל פעם אומרים חידוש קטן בזרע שמשון, זו סגולה מיוחדת. הנשים כבר מכירות, אבל גם לגברים נגיד את הסגולה, ואת החידוש הזה אנחנו מקדישים. אנחנו נראה שהחרטומים ופרעה, הם היו מחשבנים את כל המערכת, היו בטוחים במזלות שלהם. האלוהים של מצרים זה התלה, עשה. הוא היה אלוהי מצרים. לכן מכת בכורות הייתה בחודש ניסן, שמה המזל של חודש ניסן? מזל תלה. אומר להם האלוקים, האלוהים שלכם, במזל שלכם, תקבלו את המכה הכי כואבת. אף אחד לא יעשה בעולם דבר שאלוקים לא רוצה. והם האמינו חזק מאוד במזלות. לכן, אני לא אעריך כאן בעניין, כל מכה הייתה הפוך מהמזל. זאת אומרת, אם המזל הראה שיש להם כוח, שם חטפו את המכה הפוך מהמזל. אלוקים אמר להם, הנה עכשיו ט"ו בשבט, חג האילנות, אתם הולכים לחטוף מכה הפוך מהמזל. אתם תקבלו מכה בדלי, מזל דלי, המזל של הספונג'ה, המזל של המים, אתם תהיו בחג האילנות, שום דבר לא יעזור. אני אביא לפה הרבה, באמצע החורף יאכל לכם את הכל. זה להראות את כוחו של בורא עולם. נו, ומה אמר פרעה? פרעה שחרר את בני ישראל? התשובה היא לא. אבל איפה השכל שלך? אתה הרי איש חכם, אתה מנהיג ממלכה. מצרים הייתה אימפריה. אתה מנהיג את הכל. אז תעשה אחד ועוד אחד. למה אתה לא משחרר? הרי אתה רואה לנגד העיניים שלך שאלוקים עושה בעולם מה שהוא רוצה. אתם יודעים מה התשובה? התשובה היא מפתיעה מאוד. למה פרעה לא חזר בתשובה? למה פרעה לא הבין את המסר? זה חשוב בשבילנו, אנחנו חייבים לדעת את זה. למה? כי גם לנו אלוקים שולח מסרים. בורא עולם מדבר עם כל אחד מאיתנו. לא בנבואה, אבל הוא שולח לך מפה, שולח לך משם. כל אחד יכול להבין את המסרים, אבל השאלה היא מה המסרים. אז בואו תראו איזה מסרים בן אדם זה עוזר לו ואיזה מסרים לו. בקום המדינה היה סיפור מאוד מעניין. אנחנו במשך 2000 שנה, לא שמרנו מצוות התלויות בארץ, שנת השמיטה. לא עשינו שמיטה, לא עשינו תרומות ומעשות. עכשיו הייתה הילולה של בבא סאלי. היה איזה יהודי אחד שיצא לנו לדבר איתו על איזה עניין מסוים, הוא אומר שהוא לא עושה מעשרות, הוא לא מעשר את הפירות ולא שום דבר. שאלו אותו למה? הוא אומר, כי אני אכלתי אצל בבא סאלי, לא בנתיבות, שהוא עוד היה במרוקו, אני אכלתי אצל בבא סאלי, ובבא סאלי לא עשה מעשרות. אז אם בבא סאלי לא עושה, למה אני צריך לעשות? אז אמרו לו, אבל הוא היה בחוץ לארץ, מה אתה רוצה? בחוץ לארץ לא עשינו מעשרות, בחוץ לארץ לא היית שמיטה, אכלת אצל בבא סאלי שהוא היה בנתיבות? לא. אמרו לו, אם היית אוכל, היית רואה. הוא לא קיבל פירות, הביאו לו פה באחד הקיבוצים, הביאו לו ארגז של פירות ושל כל מיני מוצרי ירקות, הוא אמר להם, אני לא רוצה את הארגז הזה, קחו אותו בחזרה. שאלו אותו, למה? הוא אמר להם, עשו לזה כתיף בשבת. לא יודע איך הוא ידע. הסתכל על הפרי, אמר, הפרי הזה נקטף בשבת. באמת, החקלאים שם שהביאו לו, לכבוד הרב, הביאו לו, אמרו, כן, שם בשבת, כתפו, הם לא שומרי שבת, לא דתיים, כתפו בשבת, סידרו לכבוד הרב ארגז, הגיעו ביום ראשון. הרב הסתכל על הפרי, אמר להם, זה פרי שכתפו אותו בשבת. הוא היה אוכל בלי מעשר, רק שהוא היה בחוץ לארץ, אין תרומות ומעשרות, אין שמיטה. הגיעו לפה לארץ ישראל, התחילו לשמור שמיטה. הבעיה היא שאנחנו הגענו לפה לארץ, הגיעו בליל של עדות וחוגים וזנים, שחלק מהם שמרו מצוות וחלק לא. יש כאן מושב לא רחוק מכאן, קוראים לו מושב קוממיות. אולי המבוגרים אפילו פה יזכרו את הסיפור הזה. בשנת השמיטה הראשונה שהייתה, הם כמובן קיבלו הוראות מרבי אברהם ישעיהו קרליץ, קראו לו החזון איש, הוא היה גר בבני ברק, הוא הדוד של הרב חיים קניבסקי. אחותו היא אמא של רבי חיים קניבסקי.
אחותו של הרב קרליץ. ובזמנו, שאחותו נפגשה עם בעלה, עם אבא של רבי חיים קניבסקי, אבא של הרב קניבסקי היה לו בעיות בשמיעה קשות, הסטייפלר, היה לו בעיות קשות מאוד בשמיעה. למה? הוא היה בצבא הרוסי, בכפייה, הוא היה מגויס בצבא הרוסי, והוא לא, עשו החלפת משמרות בשין ג', החייל לפניו לקח את המעיל, תלה אותו על איזה עץ, ויצא שתי דקות לפני כן לעמדה, הוא שמח על זה שהשומר יבוא אחריו. שהגיע אבא של הרב קניבסקי, הוא ראה את המעיל תלוי על העץ. אז תיקח אותו מהעץ, תלבש, כפור אימים. הוא אמר שהיום זה ליל שבת. הוא עשה שמירה בליל שבת, ובליל שבת אסור להוריד דברים מהעץ, כי אולי שאתה לוקח בעדינות, אתה לוקח, אולי תתלוש איזה קיסם, עלה. אז הוא לא נגע בזה. הוא עמד בקור רוסי במשך לילה שלם. הוא עמד המעיל לידו, לא נגע בו. לא נגע כדי לא חלילה שאולי הוא יחלל שבת. הוא הגיע עד הבוקר, הוא שרד. הוא היה איש חזק. הוא הגיע עד הבוקר, הוא שרד, אבל הוא נפגע בשמיעה. עד סוף ימיו, בחור צעיר, הלכנו באוזן אחת. בסוף ימיו היו צועקים לו באוזן שישמע. ואז הוא ביקש שיכתבו, יביאו לו פתקים, מעדיף לקרוא מאשר שיצעקו לו באוזן. אז שהאחות של הרב כאלה, של החזוניש, נפגשה עם הבחור הזה, עם אבא של רבי חיים קניבסקי, עם הסטייפלר, אז היא חזרה מהפגישה, ואח שלה שואל אותה, נו, איך היה הבחור? היא אומרת, בחור טוב, אבל... כאילו, מי רוצה לקחת מראש אחד שכבר יש לו בעיות של שמיעה? היא אמרה, הוא לא, אבל הוא לא שומע טוב, הייתי קצת צריכה לצעוק בפגישה שהוא ישמע. ואז החזוניש אמר לה, תקשיבי טוב. הבחור הזה, אולי הוא לא שומע טוב, אבל כל העולם עתיד לשמוע ממנו. שואלת אותי, לכי על זה. והיה לה אח מספיק חכם כדי שהיא תשמע בקולו, והתחתנה איתו. אז היא זכתה להתחתן עם הסטייפלר, לימים, שהתפרסם בכל העולם אדם שהיה לו רוח הקודש, והבן שלה הוא רבי חיים קניבסקי. מי לא היה רוצה כזה ילד? יכלה לפספס את זה ככה, כי הוא לא שומע ושלום. אבל היא שמעה בכל אח שלה שהיה תלמיד חכם, אז באמת הוא היה חזוני שהגיע לפה לארץ ואמר 2000 שנה לא עשינו שמיטה, אבל עכשיו יש הזדמנות. ובאמת נתן שם, באו ממושב קוממיות, והוא נתן להם הוראות איך להתנהל בשנת השמיטה. מסביב למושב קוממיות יש כל מיני מושבים של קיבוץ השומר הצעיר, והם לא בקטע בכלל. והם הסתכלו על הדתיים האלה, הטוסים האלה, לא נוגעים באדמות שלהם, והם טיפחו את כל השדות מסביב. שנת השמיטה הראשונה, כמדומני זה היה בתחילת שנות ה-50, שנת 52 או 53 בערך, זו הייתה השנה הראשונה שמאז שעלינו לארץ, שזה היה הזמן שזה, הם השאירו את האדמות ואלה לא. הייתה מכת הרבה, קשה מאוד בכל אזור הדרום. אולי המבוגרים פה זוכרים. והשדות של כולם פה בסביבה, פשוט הוקו שוק על ירח. כל השדות ממש הרבה חיסל, שדה, שדה, לא השאיר שום דבר מהיבול. הדבר המדהים, שלמושב קוממיות לא נכנס הרבה אחד. אחד. את הסיפור הזה סיפר אותו רב בישיבה בבני ברק. אחד התלמידים ישב בשורה הראשונה. אמר, מה זה הסיפור הזה? אני גדלתי, הוא חוזר בתשובה, והוא גדל פה באחד הקיבוצים. אבא שלו גם היה בקיבוץ. בחיים הוא לא שמע כזה סיפור עם הרבה שחיסל פה שדות ולא נגע במושב קוממיות. זה נראה לו הרב הזה מספר סיפורים, סיפורי ניסים. לך תביא לזה קבלות. אבל הוא היה תלמיד חרוץ, השיעור הסתיים. ניגש לטלפון הציבורי, הרים טלפון לאבא שלו בקיבוץ. הכי פשוט. אמר לו, תגיד לי אבא, שהיית צעיר, היה לכם איזה קטע שהגיע הרבה ואכל את כל היבול, ולא אכלו במושב קוממיות? אומר לו, כן. זה גם אגב התפרסם בעיתונות. אומר לו, כן. אומר לו, תגיד לי, אבא, לא חזרת בתשובה? כאילו, מה, אתה רואה בחוש? מי ששומר את מצוות השם ניצול, ומי שלא, חטף. אז הוא אומר לו, אני רוצה להבין, מה אמרתם לעצמכם שראיתם את הנס הזה? שבחלק ההרבה פוגע ובחלק ההרבה לא פוגע. אומר לו, נס? על איזה נס אתה מדבר? אומר לו, לא, תסביר לי, מה אמרתם? הוא אומר, המדריך של התנועות הנוער,
אמר להם, חבר'ה, בואו, אני רוצה להראות לכם קטע. אומר, לקח אותנו את כל החבר'ה הצעירים. הלכנו עד הגבול של הקיבוץ, איפה שמתחילים השדות של קוממיות. אומר, הגענו לשם, כל הדרך הרבה אוכל מכל הכיוונים. שהגענו, הוא הבא לנו שבצד השני הרבה לא אוכל שום דבר. ואז הוא אמר לנו, תראו מה זה, אפילו הרבה לא אוהב את האוכל של הדוסים. הוא אוהב רק את האוכל שלנו, תראה מה זה. כולם צחקו והסתובבנו בחזרה אחורנית. הוא אומר, בואי, עכשיו שאתה מדבר, את האמת היא, באמת למה לא אכל להם הרבה את האוכל? איזה שטויות אלה, הרי מה הרבה יודע של מי השדה, למה הוא מכיר את הבעל הבית? הוא פירות אוכל. תראו מה כוח של בדיחה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מעביר מסר. דבר אליך גלוי, גלוי. אבל בדיחה אחת, לכן כתוב, לצנות אחת דוחה, 100 תוכחות. אתה יכול לדבר עם בן אדם, לדבר עם בן אדם, פתאום מישהו בא, טק, זה רק בדיחה, נגמר, כמו פינצ'רט הזה. כתוב שלצנות, שהיא לא במקום, אז זה כמו שמן. ואם בן אדם הולך יציב, שים לו קצת שמן על הרצפה, מחליק. כל היציבות שלו מתערערת. לפעמים בדיחה אחת כזו, הוריד את הכל, יכול להיות שאם הם היו רואים, היו אומרים, בואי, קורה פה דבר מוזר, ומבררים למה זה קורה. האם הרבה יודע? ודאי שהוא לא יודע. אלא מה? אולי יש מישהו שמנהל את הבריאה. רבותיי, תדעו לכם, יש פה יסוד גדול. מניסים לא חוזרים בתשובה. פרעה ראה ניסים, ניסים על גבי ניסים, הוא נשאר פרעה. למה? כי מנס לא חוזרים בתשובה. ממה אדם יכול באמת להשתנות? מהתבוננות. כשבן אדם מתבונן, הוא יכול להשתנות. בואו ניתן לכם למשל דוגמה. כולם יודעים שפרנסה מן השמיים? אומרים את זה בטח, אומרים. בואו נדבר על חוויה. באמת מרגישים שפרנסה מן השמיים? אני לא מדבר פה על הצדיקים. דבר על אנשים כמוני, איש בינוני, שיוצא ועובד ותורח וקם בבוקר. אתה באמת מרגיש שהפרנסה מן השמיים? או שאתה אומר לעצמך, אני, יש לי את העסק, יש לי את העבודה, יש לי את הדברים, אני מביא את הפרנסה. מה היה קורה אם היינו קמים בבוקר והיינו מקבלים אוכל ישר מהשמיים? כולם היו מרגישים שפרנסה מהשמיים? חכם קשית, יפה, טובה, רוס לך יפה, בכניסה לבית. במשך 40 שנה במדבר, אכלו ככה, מן, אוכל מן השמיים. אם אנחנו נתבונן, אין הבדל אם האוכל מגיע מהשמיים או האוכל מגיע מהאדמה. למה? כשאני מקבל אוכל מהשמיים זה נס, נכון? ברור, זה אלוקים שלח את האוכל. וכשאני מקבל אוכל מהאדמה זה לא נס? כשאני לוקח גרעין, מכניס אותו בתוך הארץ. מה קורה עכשיו? אומרים לך, הגרעין עכשיו נרכב. אז למה אתה הורס אותו? גרעין טוב. למה אתה מכניס אותו לתוך האדמה? מה, אתה לא יודע? אחרי שהוא נרכב, לא יצמח פה גרעין אחד. בכל שיבולת, כמה גרעינים יש? כמעט 30. יצא פי 30. אנחנו יודעים את זה, לכן אף אחד פה לא מתרגש. אבל אם הייתי אומר לכם, פעם ראשונה לקחת גרעין, לשים באדמה, יצא 30 גרעינים, שים גרעין של תפוח, יצא מפה מאות תפוחים. מהגרעין הזה שאתה שמת באדמה, הייתי מספר לכם מדע בדיוני. אתם יודעים מה? בוא נגיד את זה בצורה כזו. יש לי פה טלפון. קחו את הטלפון הזה, הוא עובד, הוא מוציא שיחות, הכל בסדר. קחו אותו, שימו אותו בתוך מים, ותכניסו את זה בתוך האדמה. שיהיה לו קורוזיה, חלודה. אחרי שהוא יהיה בתוך האדמה, אני אומר לכם, תוך כמה חודשים צומח לכם, משהו כזה חמדמד, עם 30 טלפונים שנמצאים עליו מסביב. תכניסו, תכניסו. כולם מחייכים, זה בדיוק מה שאנחנו עושים עם הפירות. לוקח פרי טוב, גרעין טוב, נראה טוב, מכניס אותו בתוך האדמה, הורס אותו, ומספר סיפורים שיצא מפה הרבה יותר מזה. העניין הוא, זה לא סיפורים, כי בתכלס זה יוצא. בוא תראה בפרדס, תראה שזה יוצא. אבל אם אנחנו מתבוננים, זה נס. בעיניי יותר גדול ממה שלחם יורד מהשמיים. הרסת אותו, ומההרס שלך יצא מפה כל כך הרבה דברים. זה אם אתה מתבונן, אתה מבין שהקדוש ברוך הוא נותן לך את האוכל ואת המזון. לכן שאנחנו לוקחים, אנחנו לוקחים פרי, מברכים עליו. ברוך אתה השם בורא פרי האדמה, זה לא אני, אני הרסתי, אני הכנסתי אותו בפנים, זה נרכב. אתה אלוקים הריקבון, הוצאת לנו פירות.
ובכל פרי, הנה עכשיו צמח עץ. העץ מזמין אותך. מתי שיש, לדוגמה, דברים שלא אוכלים אותם, זה יהיה בצבע ירוק. ברגע שהפרי מתחיל לצאת, הצבע שלו גם ירוק, אל תיגע בו, לא טוב עדיין. ואחרי שמגיע זמן הבשלות, בורא עולם עושה לו פיגמנטציה, משנה לו את הצבע, שונה מהצבע של העץ. עכשיו הצבע יהיה כתום, תפוס לדוגמה, כתוף אותי. אני עכשיו קשיר לאכילה. אתה כותף אותו, לוקח פלח, אתה רואה שמישהו סידר בפנים בקבוקונים קטנים, פלחים פלחים, כל פלח יש שם מאות בקבוקונים. מי הכניס אותם שם בפנים? עכשיו, את האמת היא ממה אנחנו נהנים? אתה לוקח פלח, דוחף בפה, שתיים, שלוש לעיסות, ובולר, נכון? ככה בדרך כלל אוכלים. מכמה בקבוקונים הצלחנו ליהנות? אם יש שם 200 בקבוקונים בפלח, אולי מ-20-30. פצפצת אותם, בלעת את כל השאר. בורא עולם מוכן לברוא מאות בקבוקונים כדי שאתה תהנה מ-20-30. ככה שלך מתקתק בפה, הרי אתה בולע את כל השאר. ויותר מזה, הוא מכניס בתפוס עצמו את דור ההמשך, יש שם גרעינים, כדי שתוכל להוציא עוד תפוזים ועוד תפוזים. זאת אומרת, בכל אחד תמון אין ספור של שרשרת. מישהו פה חשב על זה, מישהו סידר את זה, זה התבוננות. היה פעם רב גדול מאוד שהיה בירושלים. יש בירושלים ישיבה, אולי אתם שמעתם, לישיבה הזו קוראים ישיבת מיר. שמעתם על מיר? מן יודרש. מה זה מיר? למה הכוונה? יש עיר בפולין שקראו לה מיר, כמו צ'רנוביל באוקראינה, יש להם שמות מיר. הייתה שם ישיבה. במלחמת העולם השנייה היו שם 400 בחורים. זו הישיבה היחידה שכל ה-400 בחורים ניצלו. הם ברחו לרוסיה, עלו על רכבת טרנס-סיבירית ונסו משם עד חופי סין. ומשם עברו ליפן, והיו כל מלחמת העולם השנייה ביפן. הרכבת הזו עבדה פעם אחת במלחמת העולם השנייה, אחרי זה הגרמנים הפגיזו את המסילת רכבת, ולפני אולי 7-8 שנים, הרוסים שיקמו את המסילה פעם שנייה. זאת אומרת, כמעט 70 שנה לא היה שימוש. פעם אחת הרכבת הזו נסעה. זה עשרות אלפי קילומטרים. פעם אחת שבחורי ישיבת מיר היו שם. ונתנו להם גם אשרות, השגריר היפני, אגב, הוא קיבל פה בחסידי אומות העולם ביד ושם, השגריר היפני קיבל שם עמוד מיוחד, הוא חתם על ויזות כניסה לפליטים יהודים, הוא היה גוי, הוא לא היה יהודי, אבל הוא ראה את הבלגן מה שקורה באירופה, והיפנים אמרו לו לא לחתום על אשרות כאלו. וכשראו שהוא מאשר אשרות כניסה לאלפי יהודים, שהוא נותן ויזות, אז הם קראו לו בחזרה ליפן. הוא עלה על הרכבת שהובילה אותו ליפן, ומהקרון הוא חתם עוד עם החותמת שלו, ושהרכבת התחילה לזוז הוא זרק את החותמת ואמר תחתימו את הויזות בכוחות עצמכם. היה, הוא קיבל בחסידי אומות, אני שכחתי עכשיו את השם שלו, שגריר יפן. דיברו על זה, יפה, לא ידעתי, אבל זה סיפור מאוד מפורסם, זה לא משהו, היה אדם באמת גוי שהיה אכפת לו. הישיבה הזו, 400 בחורים הצליחו לברוח. הם שרדו את המלחמה ואחרי זה עלו לארץ ופתחו פה ישיבה בירושלים וקראו לה מיר, על שם ישיבת המוצא, על שם עיירת המוצא. אתם יודעים כמה בחורים לומדים בישיבה הזו? היום? בירושלים? יותר מאלף. קדימה, תגידו. יותר. אלפיים. יותר מאלפיים. לא. זה לא אצטדיון נוקיה, כן? מדברים, היום יש שם 4,000 בחורים. זו הישיבה, אחת, מוסד אחד, 4,000 בחורים, הישיבה הכי גדולה בעולם. בעולם. ומגיעים מארצות הברית, מגיעים מכל מיני מקומות ללמוד בישיבה הזו. והיה לא מזמן סיור של קבוצה של אנשי עסקים מארצות הברית שעשו להם סיור בירושלים. ואז המדריך אמר להם, אם הייתם בארצות הברית כדי לעשות מוסד אקדמי עם 4,000 סטודנטים, מה המטראז' שצריך כדי לבנות מוסד ציבורי שיתאים ל-4,000 סטודנטים? אז הם כלכלנים, מיד עשו את החשבון, וזה בקיצור איזה כמה עשרות דונמים. וכמה אנשי צוות צריך בשביל 4,000 סטודנטים?
עשו איזה שקלול, משהו כמו 350 אנשי צוות. הוא אמר להם, ברוכים הבאים, אני רוצה להכיר לכם את ישיבת מיר, יושבת על משהו כמו 3-4 דונם, אנשים לומדים שם אפילו במדרגות, כי אין מקום, ויש 15 אנשי צוות, על 4,000 בחורים. אנשים באים כי רוצים, רוצים ללמוד. הם נכנסו, זה היה מחזה שהוא מחזה מדהים. בקיצור, יש שם שיעור, 400 בחורים. שיעור, שהרב מוסר שיעור, זה כמו אולם. 400 בחורים רק שומעים את השיעור. הישיבה הזו ישיבה מיוחדת. היה להם רב גדול מאוד, הוא נפטר כבר, והוא פעם אמר להם שהוא רוצה למסור שיעור. כל התלמידים הגיעו, לא היו אז 4,000, אבל היה שם קבוצה מאוד גדולה. כולם הגיעו, הרב נעמד, הוא אומר לאחד התלמידים, קש לשולחן, תביא לי את הספר מראה אלוקנו. ספר מוזר כזה, מראה אלוקנו. עכשיו זה היה מוזר כי הרב הזה מאוד מסודר, ואם הוא צריך ספר הוא בא איתו כדי למסור. הוא לא צריך שיביאו לו מהשולחן. הדבר המדהים שהתלמיד הלך לשולחן ואין שם ספר. חוזר, אומר לו, כבוד הרב, אבל אולי לא שמת את הספר על השולחן. תחזור לשולחן, תביא את הספר מראה אלוקנו. תלמיד אמר, טוב, אולי פספסתי, אולי איזה ספר קטן כמו איזה רזיאל המלאך, חזר פעם שנייה. אין ספר, יש שם איזה תפוז, אבל אין ספר על השולחן. אומר לו, כבוד הרב, אין ספר, יש שם רק תפוז. אומר לו, זה הספר, תביא אותו, תביא אותו. מראה אלוקנו, הם לא הבינו. הוא לקח את התפוז, העמיד אותו, ואמר להם, אני רוצה לספר לכם על מראה שאלוקים נותן לנו. והוא הסביר להם, כי לב את התפוז, הוציא פלח, הראה את הסקיקונים, כמו שכולם מכירים, כולם ראו תפוז. אבל האם התבוננו? האם שמנו לב שמישהו שם סידר, מישהו שם עשה? זה למעשה ההתבוננות, היא מובילה את האדם. אחד הדברים שהיצר הרע מנסה לעשות, שאנחנו לא נתבונן. אם אנחנו מתבוננים, שם אתה מתניע את המנוע. ואפילו ניסים לא מחזירים בן אדם בתשובה. אפילו נס. רק התבוננות. סיפר לי איזה יהודי אחד שהוא פגש מישהו שעבר מוות קליני. הוא הגיע להם לעבודה ואמר להם, אני הייתי למעלה, אני הייתי למעלה. וחזרתי, והוא שם, הוא בקיצור עבר איזה מוות קליני טראומטי. והוא חזר, הוא אומר, אני ראיתי את הכל ואני, תאמין לי, יש לי אמונה הכי חזקה באלוקים. אבל אני לא עושה כלום. מה זאת אומרת? לא מניח תפילין, לא שומר שבת, לא זה, אבל יש אלוקים, יש הכל, בטח יש אלוקים. אבל אולי אלוקים, אם הוא קרא לך למעלה, סימן שהוא רוצה להעביר לך מסר. עזוב, אל תתפלסף איתי. זאת אומרת, בן אדם חווה חוויה, אם הוא לא מתבונן, הרי אם קראו לך למעלה והחזירו אותך למטה, סימן שאיך אומרים, מישהו קרא לך לשימוע. אז שמו עליך עין, אז למה אתה לא לוקח את העניין ברצינות? זה התבוננות. אתה יכול להגיד, הייתי, ירדתי כמו שקפצתי לארצות הברית וחזרתי, אז קפצתי ללמעלה וירדתי. ואתה יכול להתבונן אם מישהו קרא לך על הנשמה שלך, סימן שיש לו מסר. זה הרעיון של ההתבוננות. באים חכמנו ואומרים, כי האדם עץ השדה. עץ לא צומח ביום. עץ זה לא עשב. עץ, אתה תשים את הגרעין, ואתה תשקה, ואתה תשקה, ואתה תשקה, ולאט לאט הוא צומח, ואתה תגזם אותו, ואתה תדאג לו, ותרחיק ממנו חרקים, ותשים לו סיד, כי אתה רוצה שהעץ הזה יהיה חזק. אותו דבר גם הנשמה. האדם בדיוק אותו דבר. הוא גדל לאט ומדברים קטנים. לא מבום, לא מדברים גדולים, אדרבה. ממצוות קטנות, דיברנו על זה כמה וכמה פעמים, שאם בן אדם באמת רוצה להשתנות בחיים, זה מתחיל דווקא מהדברים הקטנים. והם חושבים שאם עושים משהו גדול, סימן שמשתנים. זה לא נכון. לעשות דברים גדולים זה פרסומת. אבל מי שבאמת רוצה שינוי, זה מתחיל דווקא מהמצוות הקטנות. ומתי? אז תראו מתי. באמצע החורף. עכשיו, מה קורה עכשיו? עכשיו אני לא רואה שום דבר, אבל עכשיו השורשים מקבלים את הכוח. עכשיו יורד גשם. העץ כרגע מקבל את כל הכוח שלו לכל השנה. בעוד חודשיים שיגיע האביב, הוא יוציא פרחים. אבל הפרחים האלו לא יצאו באביב. הפרחים האלה היום מקבלים את הכוחות שלהם. אנחנו רואים את התוצאה. אבל תדעו לכם שלתוצאות יש שורשים. האדם עץ השדה, וזה בעיקר קשור אלינו פה המבוגרים יותר. יש לנו ילדים, הילדים זה פרחים, נכון? גם אומרים לילדים,
ילדים פרחים, פרחים, חמדמדים. זה תלוי בשורשים, זה תלוי בנו, בהורים, בסבים. כמה שאנחנו משקיעים יותר בתפילות על הילדים, בתפילות על הנכדים, באווירה טובה של אהבה של תורה. תדעו לכם, דיברנו על זה, הזכרנו את זה כמה פעמים, בשולחן שבת, זה המקום של המפגש המשפחתי. כמה סבא וסבתא והורה יכולים לתת בשולחן שבת לילד ערכים. לא רק אוכל טוב, אוכל טוב זה דבר חשוב. יוצאים סביים. האוכל הוא המניע שדרכו אפשר להעביר מסר. משהו, חיזוק קטן באמונה. שמעת איזה חידוש בבית הכנסת או קראת בעלון איזה סיפור יפה של אמונה. אז לשים את הדברים האלו. באים ילדים, הילדים תדעו לכם הם תיאורים. הילד הוא חלק. מה שאתה מכניס הוא מקבל. חלילה אם אנחנו מכניסים להם דברים לא טובים, הם מקבלים דברים לא טובים. התקשורת היום, אחד מהדברים, אני לא מדבר על דת, מדבר על איכות חיים. זה מחקר שעשו אותו בארצות הברית, גויים. שאחד מהדברים שאורסים, הם קוראים לזה תום ילדות. את התמימות של הילדות, פשוט אורסים את זה. זה כל המכשירים היום, כל המדיה. פעם ילד היה מקבל ספר עם דם הברבורים ועם בלונים ועם ילדים משחקים. היום ילד, במחשב כף יד או בסלולרי שלו, נחשף בלי צנזורה לכל הדברים הכי הכי קשים בעולם. עכשיו, אנחנו כמבוגרים לא מכילים את הסיפורים ואת כל מה שמתרחש, אבל כבן אדם מבוגר אתה לא כזה תמים. אתה יודע שהעולם מורכב מדברים טובים, מדברים רעים. לא תמיד יש את הכלים לקבל את זה, אבל אתה לפחות יש לך את הכלים להתמודד. ילד קטן, אתה עושה לו מקפצה. מזה שהוא יונק בקבוק, אתה דוחף לו סטייק. מהרגע שהוא מתחיל להתפתח, אתה מיד מקפיץ אותו, כמו מה שאנשים, כל מיני אסונות וכל מיני דברים, אין להם כלים להתמודד עם זה. ואחרי זה יש בעיות רגשיות קשות מאוד. כי האדם עץ השדה, הוא צריך להיות גדל לאט לאט. צריך לשמור עליהם מכל מיני תכנים בעייתיים, מכל מיני מסרים לא טובים, ולהבדיל, לטפח אותם עם מים. מה זה מים? אין מים אלא תורה. כשאתה מכניס בפנים תורה וערכים ואמונה, הילד גדל, אז בסדר, אז אחרי זה הוא יתמודד עם החיים, מה לעשות? אבל יהיה לו כלים להתמודד. ופה התפקיד שלנו, ט"ו בשבט זה באמצע החורף, כי אם נשקה עכשיו, בעוד חודשיים יתחילו לצאת הפרחים. כשאנחנו נותנים את זה, את המשקים, את הנשמה, דווקא בזמנים שכאילו לא רואים שום דבר, אף פעם אפשר לדעת מה יצא. וזה דבר חשוב. בפרט אני אומר כאן, התפילות של האימהות ושל הסבתות. הציבור כאן זוכר, היה את שר החינוך במדינת ישראל, קראו לו זלמן ארן. כן? זוכרים את... לא משנה, לא נורא. היה כאן שר החינוך במדינת ישראל לפני כמעט 40 שנה, 45 שנה, קראו לו זלמן ארן. לפני שהוא היה שר החינוך, הוא לא היה אדם דתי, לפני שהוא היה שר החינוך, הוא היה גם יד ימינו של בן גוריון, והנכדים שלו חזרו בתשובה, נהיו מה זה דתיים, דתיים, דתיים. היה לו איזה רעיון עיתונאי שמישהו שואל אותו, איך זלמן ארן, איך תגיד לי, הנכדים שלך יצאו דתיים? שר החינוך, לא הצלחת לחנך את הילדים למה שאתה מאמין? הוא אמר להם דבר מאוד מעניין, הוא היה אדם ישר. הוא אמר להם דבר מאוד מעניין, הוא אומר להם, זה לא אני, זה אמא שלי. אמא שלך, היא גם לא דתייה. אמא שלי, הוא אומר להם, אמא שלי לא הייתה אישה דתייה, אבל היא הייתה מדליקה נרות בליל שבת, ערב שבת היא, הדלקת נרות היא הייתה מדליקה. והיא הייתה מתפללת עליי, עליי. היא אומרת, מאז שאני ילד. הוא אומר, היא הייתה מכסה את העיניים, והייתה מתפללת שהבן של הזלמן יהיה מוצלח, מוצלח, כמו מי? כמו מי יהיה מוצלח? כמו בן גוריון. בן גוריון היה מבחינתה מודל הצנחה, והיא התפללה בהדלקת נרות שהבן שלה יהיה כמו בן גוריון. הוא אומר, תראה, לא יצאתי בן גוריון, אבל הייתי איתו בממשלה. הוא אומר, בשנת 54, היה מפגש שבן גוריון הגיע להיפגש עם רבי אברהם ישעיהו קרליץ, עם החזון איש, בבני ברק. הוא היה המנהיג של הדתיים, ובן גוריון עניין אותו לדעת מי זה הרב שלהם. כמו נגיד הרב עובדיה, הוא היה אז באותה תקופה. אדם מאוד פיקח, מאוד חכם. הוא קבע פגישה שהוא יבוא לבן גוריון, לבית של החזון איש בבני ברק. בני ברק הייתה אז איזה מושבה קטנה. הוא יבוא לשם, הוא רוצה להיפגש איתו. ושהוא הגיע לשם, הייתה ביניהם פגישה
שעה ורבע, כמדומני, שעה ורבע, פגישה שזלמן ארן היה נוכח בה. הוא בא ביחד עם בן גוריון. ובן גוריון יצא משם מתפעל. הוא אמר, בן אדם כזה חכם, בחיים שלי לא פגשתי. חזוני שהיה מאוד חכם. אבל הוא אומר, אני גם היה לו דעות מדיניות וגם זה, ובן גוריון לא היה פרייר. הוא ישב איתו, יצא אחוז התפעלות. הם לא הסכימו ביניהם על הרבה דברים, כן? הוא אמר לו, למשל, בן גוריון אמר לו, הרוב במדינת ישראל חילונים. אתם הדתיים זה אתם המיעוט, שומרי המסורת. זוזו הצידה ותלכו בעקבותינו. מה אמר לו החזון איש? אמר לו, אני אספר לך סיפור. שני רכבים מגיעים על גשר. אתם יודעים, יש כאלה קשרים צרים שאחד, כאילו, רק אחד יכול לעבור. אין אפשרות, לא דו-נתיבי. שני רכבים מגיעים. רכב אחד עמוס עם סחורה, עם דברים. הרכב השני ריק. לאיזה רכב ייתנו לעבור ראשון? אמר לו, בן גוריון, הרכב עם הסחורה, הוא הכבד יותר, הוא עובר ראשון. אמר לו, אז אתה ענית את התשובה. אומר לו, מה? אומר לו, אנחנו מגיעים עם סחורה של 3,000 שנה. אתה עכשיו מתחיל דרך אחרת, דרך חדשה. מנסה ליצור תרבות חדשה, דברים חדשים. אנחנו הדרך הישנה עם המטען הרוחני, עם הדברים. אז כמו שאתה אמרת, מה שצריך, מי שצריך לפנות למי, זה לא אנחנו לך, אלא אתה לנו. הוא אהב את התשובה. יצא, הם לא הסכימו ביניהם על כל דבר, אבל הוא נהנה מהדו-שיח, מהצורה. בקיצור, הוא יצא משם המתפעל. הוא אומר, מה שקרה, שהם סיימו את הפגישה, כל אותו שבוע, בן גוריון וזלמן ארן, שסיים, הרב קרליץ הזה, הייתה פגישה טובה. עכשיו, כל השבוע הם דיברו על הרב קרליץ הזה. הוא אומר, אמא שלי שמעה על הרב קרליץ, היא לא הכירה אותו, אבל היא שמעה שבן גוריון מתלהב מקרליץ. אמרה, אם אני מתפללת שהבן שלי יצא בן גוריון, ובן גוריון מתלהב מקרליץ, באותו ערב שבת, מאז עד סוף החיים שלה, הייתה שמה ידיים על העיניים ואומרת, הלוואי שהילדים שלי יצאו כמו קרליץ. היא לא הכירה אותו. אבל בן גוריון התלהב ממנו, הוא היה רב גדול. הוא אומר, התפילה לא עזרה עליי, אבל היא עזרה על הנכדים שלי. הנכדים חזרו בתשובה. תדעו לכם מה זה כוח של... בתמימות היא עשתה את זה, בלי כל מיני חוכמות. באמת ובתמים התפללה שהילדים שלה יצאו, רצתה שיצאו מוצלחים, כמו מי, אמרה שם, חזרו בתשובה. תראו מה כוח של ברכה, מה כוח של תפילה. כי האדם עץ השדה. תשקה אותו, תן לו מים טובים, תרחיק ממנו מזיקים, הוא יצמח טוב. לפעמים גם צריך ליישר אותו. אתם יודעים, העץ גדל לקום, אתה שם לו מקל. מיישר אותו, קושר אותו למקל. מי המקל? ההורים. ההורים הם כבר יותר יציבים, הם יותר יודעים מהחיים. אז במקום להיות ג'לי, יש כאלו שאומרים, ההורים שלי הם ג'לי. מה שאני רוצה אני עושה. תהיו יציבים. יש קו בבית. נכון, הרחוב עושה את מה שעושה. אבל לנו בבית יש ערכים, יש עקרונות, יש דברים. זה הקו שלנו בבית. הילד ילמד ויעריך, אבל לעשות את זה באווירה טובה, לא מקל. לעשות את זה במתיקות, בהנאה. הדור שלנו היום צריך את הדברים שמחבקים אותם. אז אם אנחנו למשל, הבאתי את הדוגמה, אחד מהדברים שיכולים המון ליישר זה שולחן שבת. יש אוכל טוב, אווירה טובה, חמים, נעים. פה אתה יכול להכניס ערכים, פה אמא יכולה להגיד דברים, פה סבתא יכולה להגיד דברים. לפעמים משפטים נקלטים, אני אומר לכם, אני נפגש עם נוער. פתאום הוא אומר לי, תשמע, יש זה סבתא שלי, עשתה, חבל על הזמן. הבן אדם מנותק לגמרי, אבל נכנס לו איזה משפט, איזה מנהג, איזה משהו, הוא לא מוכן לוותר על זה. אין לכם מושג כמה דברים נקלטים, אנחנו לא תמיד רואים את זה. הילדים קמים, אומרים תודה רבה, הולכים. אבל אתה לא יודע עם איזה מיטן הם יצאו, לא רק עם בטן מלאה, הם יכולים גם לצאת עם הלב מלא. ופה זה השקיה, כי האדם עץ השדה. זווית נוספת. אז אמרנו שהאדם הוא כמו עץ, לא משתנה בבום, אלא דווקא מדברים קטנים, משתיל רך ועוד שתיל רך וההתבוננות, היא זו שיוצרת את השינויים האמיתיים. נקודה אחת, נקודה שנייה, כי האדם עץ השדה. זה חשוב מאוד לזווית גם של זוגיות. יש בזה חשיבות גדולה מאוד. היה פעם איזה בן אדם שכל פעם שהיה מגיע אל הביתה, היה רואה בעץ של הכניסה מסמר. עוד מסמר, עוד מסמר. פתאום הוא שם לב שהוא חוזר מהעבודה, בוא נה, כל העץ מלא מסמרים. מי תוקע לו מסמרים בעץ? נכנס הביתה. אמר לי, שאתה תגידי, שמת לב פה, אני
בשנה האחרונה, כל הזמן מסמר ועוד מסמר, מסמר ועוד מסמר. מה, מה קורה כאן? מי ממלא לנו את העץ במסמרים? אז היא שתקה ואומרת לו, אתה באמת רוצה לדעת? אמר לה, כן, בטח. היא אומרת לו, אני תוקעת מסמרים. מה קרה לך? מה תוקעת מסמרים בעץ? אז היא אמרה לו שהיא שמעה הרצאה, אל תקחו את זה ברצינות, מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו, עוד אני אעשה פה בלגן. היא שמעה הרצאה שהאדם עץ השדה. האדם הוא כמו עץ. היא אומרת, אתה לא שם לב, אבל כל פעם אתה פוגע בי. הוא אומר, מדבר אליי לא יפה, עושה לא יפה. אני החלטתי שכל פעם שתהיה פגיעה, אני לוקחת מסמר, תוקעת בעץ. הוא יצא החוצה. הוא הנה ספר 300 מסמרים. הבן אדם לא שם לב, אבל כל פעם פוגע ופוגע. המסר היה מאוד חזק. הוא אמר לה, את יודעת מה? אני קלקלתי, אני מתקן. אמר לו, אם אתה מתקן, אני שולפת, על כל תיקון שולפת מסמר. ובאמת הוא שם לב, לאט לאט העץ מתרוקן, פשק, עוד מסמר, עוד מסמר. תפס את העניין ועבר שם שלום בית טוב וזה, התייחס יפה, לא פגע, היה יותר רגיש. אבל שהסתיים, הסתיימו המסמרים, יצאו כל המסמרים מהעץ, הוא ראה דבר מאוד מעניין. כל העץ היה מלא בחורים. מסתבר שאם אתה תוקע מסמר במישהו, גם כשאתה שולף אותו, עדיין נשארת הפגיעה. ולכן הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מקפיד על העניין. נכון שחשוב לתקן, אבל הרבה יותר חשוב לא לפגוע אחד בשני. לא לפגוע אחד בשני, בפרט גם בילדים. תדעו לכם, זה שהילדים גדלים אצלנו בבית, זה לא אומר שמותר לפגוע בהם. אבל אני אומר בעיקר בזוגיות, כי בן בעל לאישה חיים הרבה ביחד, אז זאת תמיד, לפעמים פספסים. צריך מאוד להשגיח על הדברים הללו. שפוגעים צריך לפייס, אבל האדם החכם לא פוגע. לא האישה בבעלה ולא הבעל באשתו. האישה בבעלה זה הכבוד. דיברנו כמה פעמים שחשוב מאוד לכבד את הבעל. אצל הגבר הכבוד זה יושב לו פה למעלה. ואם חס וחלילה את לא שמה לב ואמרת איזה משפט או ביטלת את דבריו עוד היו אנשים מסביב, זה פגיע. לא תמיד הוא מראה, אבל הרבה פעמים הוא נפגע. ובמקביל האישה יש לה את הדברים שלה, היא רגישה יותר. אתה בעבודה מחוספס עם החבר'ה. האישה יותר רגשית, יותר זה צריך להשגיח על הדיבור, לא לפגוע וכו'. אדם צריך לשים לב בין אחד לשני. לכן, כי האדם עץ השדה זה לא רק בגדילה, אלא זה גם חלילה לא לפגוע. כי אם פוגעים, יש חור בעץ. זה גם אם מתקנים, עדיין נשאר פה איזה משהו בתוך הלב. החכם לא פוגע. ואני רוצה לתת כאן איזשהו סיפור לקראת נקודת הסיום על העניין הזה של עץ השדה. היה אדם עשיר גדול מאוד. הסיפור הזה הופיע בפנקס הקהילה של העיר קרק. הסיפור מלפני 400 שנה, אם היו מתעדים, הפנקסי הקהילה היו מתעדים את הסיפורים של מה שקורה שם. היה שם רב גדול מאוד, קראו לו רבי יואל סירקיש, והוא הזמינו את כל אנשי העיר לדין תורה. כולם הגיעו. עשו מחיצה מאחורי הבצד, ואמר להם הרב שהולכת להגיע נשמה. וזה יהיה הדין תורה. לא רואים, אבל שומעים. כל העיר שמעו את הקולות. לא ראו, לא רואים, מאחורי הפרגוד. זה התחיל בקולות של יבבות ובכי. ואחרי זה הנשמה הזו התחילה לספר את הסיפור שלה. היא נקבה בשם, שמה בפנקס הקהילה מופיע השם. מדובר בבן אדם מאוד עשיר. הכירו אותו. היה חי שם באזור. הכירו אותו, איש מאוד מאוד עשיר. הוא סיפר שיום אחד הגיע אליו יהודי, שהוא קיבל בחכירה את הפאב, בית המרזח. היה להם כזה בכפרים, היה להם כמו איזה פאב כזה, שבסוף יום העבודה היו מגיעים העיקרים ושותים שם קצת. בדרך כלל זה היה שייך לפריץ, המושל האזורי, והוא היה מזכיר את זה למי שמתפעל, תמורת דמי חכירה. דמי החכירה היו לעשר שנים, שבמהלכם היהודי היה מתפרנס ממה שמתפרנס. הגיע אליו יהודי שמנהל את בית החכירה לאותו עשיר, ואומר לו, תשמע, עומדים להיגמר לי העשר שנים. נכנס יהודי אחר, מנסה לזכור את העסקה עם הפריץ לעשר שנים הבאות. הוא לוקח לי את הפרנסה. הוא מציע סכום יותר גבוה, וזה, בקיצור, אני מתמודד. אולי אתה יכול לעזור לי. עכשיו, היהודי הזה ממש בכה והתחנן. העשיר אומר שבזמן הזה הוא בדיוק היה צריך לצאת לאיזו עסקה למשך שבוע ימים. הרגע הוא חייב לצאת. אמר לו העשיר, אין שום בעיה, אני יוצא לעסקה, אני בעוד שבוע חוזר. הכל בסדר, הכל בסדר.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמר לו אני חוזר עוד שבוע ואז אני אגש לפריץ, אני אדבר איתו, אני עושה איתו עסקאות גדולות, אני אסגור את העניין הזה מולו. הוא אומר לו מה שבוע, הוא יסגור בינתיים את העסקה, ייקח לי את הבית המזיגה. אומר לו אל תדאג, זה עסקאות גדולות, לא סוגרים את זה בשבוע. אז זה לוקח תהליך, שבוע זה בסדר, אני אקח ואני אסדר את העניין. בסדר, כנראה זה משהו חשוב. הוא אמר, אמר אני אקח, אני אסדר את העניין. הוא אמר לו, כדי שתהיה רגוע, שאני מסיים את השבוע את העסקה, אני לא בא הביתה. אני משם, מהעסקה, עובר לפריץ, סוגר לך את הסיפור. תירגע, הכל בסדר. הוא חזר הביתה. שאתה אומרת לו, נו, מה קורה? דיברת עם העשיר? אומר לה, דיברתי. נו, והוא, מה הוא אמר? הוא אמר שהוא יעזור. מה זה יעזור? הוא הולך לדבר עם הפריץ? אמר לה, לא בדיוק, הוא נוסע ליריד, ושהוא יסיים, הוא אמר שהוא יחזור בעוד שבוע. מה יחזור עוד שבוע? כבר יסגרו את העסקה. לא, הוא אמר שזה לוקח יותר זמן. היא אומרת לו, אתה תמים, איפה השכל שלך? אכפת לעשיר הזה שאתה תפסיד 10 שנים? הוא, העסקאות שלו חשובות, לא? ואותך יזריקו לכלבים, למה לא התעקשת? איזה תמים אתה? והוא אומר לו, לא, אני אומר לך, בקיצור התחילו לריב, והיא בוכה, והוא צועק, ואיזה בלגן שבוע שלם. הסתיים השבוע, הבן אדם חזר, באמת עמד במילה שלו. לא בא הביתה, עבר לפריץ. סגר איתו כמה עסקאות, אמר לו תעשה טובה עם היהודי שם והבית מזיגה, שחרר לו את זה 10 שנים הבאות. מה אתה עכשיו, מביא מישהו חדש, אתה יודע מה יהיה? הוא אמין, הוא טוב, הוא שילם לך. אמר לו הפריץ, אתה יודע מה? סגור. תגיד ליהודי שזה בסדר, אני סגרתי לו את העסקה וזה שלו. הגיע לבית, קרא ליהודי, אמר לו טיפלתי בעניין, 10 שנים הבאות זה שלך. סגור. הוא חזר הביתה, אמר לי, אשתו, את רואה? אמרתי לך. היא אמרה, טוב, ברוך השם, בסדר. והסתדרו העניינים על הצד הטוב ביותר. מספר אותו השיר, זו הנשמה. אחרי כמה זמן הוא נפטר, עלה לשמיים, היו לו הרבה דברים טובים, הוא השתמש עם הכסף בצורה טובה, עזר, קיים מצוות, ונגזר דינו לגן עדן. הוא בא להיכנס לגן עדן, מגיע מלאך, עוצר אותו בכניסה. אומר לו, אתה לא נכנס. אומר לו, אתה לא מעודכן, אני לפה, שלחו אותי. אמר לו, אני יודע, אבל אתה לא יכול להיכנס עכשיו. אומר לו, למה? אומר לו, אתה זוכר את הסיפור עם היהודי הזה והבית מזיגה? אומר לו, נו, בסדר, סגרנו את העסקה, נו, אני... אז אומר לו, נכון. אבל אומר לו, אתה יודע שבאותו השבוע, היהודי הזה רב עם אשתו. היא אמרה לו, מה עשית? והוא זה, הבחיות, צעקות, היה להם שלום בית בבית. וזה נגרם.